עבור אינפו לייב טיווי בירושלים. אני נמצא עם יוני במנחם מכל ישראל. היום אירוע קשה ביותר בעזה, שני הרוגים, חייל חטוף, אבל המצב מחמיר בימים האחרונים בדרום הארץ מול עזה. איתי באולפן יוני במנחם. יוני, היום דיברת עם אחד השרים לאחר הישיבה בממשלה. מה הקולות? מה הכיוונים? טוב, יש לראשונה קולות של שרים שמדברים על הצורך להיכנס לתוך רצועת עזה, לעשות פעולה קרקעית נרחבת כדי לטפל גם בתופעה של ירי הקסאמים לעבר סדרות, וגם לטפל בכל התשתית החבלנית בצפון הרצועה. כפי שראינו, התשתית הזאת עשתה פעולת טרור מאוד נרחבת בדרום הרצועה נגד מטרות של צהל. זה דבר חמור. אני רוצה לעצור בעדך ברגע. להיכנס לעזה זה לא אות לכישלון של היציאה מעזה? אי אפשר לומר שזה אות לכישלון, מוקדם עדיין לשפוט, אבל בהחלט, גם כשישראל עשתה את ההתנתקות מרצועת עזה, דיברו על זה, שבהחלט, אז דיבר על זה ראש השבק אבי דיכטר, שהיום הוא שר בממשלה, שבהחלט ייתכן מצב... ומה עמדתו של היום דיכטר? דיכטר כבר אמר לפני 10 ימים שצריך להפוך את, בית חנון לעיר רפאים. זה היה אחרי הירי על סדרות, אז ככה שבהחלט הדבר הזה אפשרי מבחינה צבאית. ויש היום, כפי שאמרתי, כבר קולות של שרים בתוך הממשלה שמדברים על כניסה קרקעית לתוך עזה כתוצאה מכורח המציאות, לא מתוך זה שישראל רוצה לחזור לעזה, אבל בהחלט יש קולות כאלה שמדברים על זה, שלא לדבר על האופוזיציה. אנחנו שמענו כבר ביום שישי את יובל שטייניץ, שהוא ראש ועדת חוץ וביטחון והוא מהליכוד, שדיבר על מבצע חומת מגן מספר 2, הפעם ברצועת עזה ולא ביהודה ושומרון. עכשיו, לדעתך, להיכנס היום לעזה לפעולה קרקעית נרחבת, זה לא להגיד שהמחבלים ניצחו, שהחמאס ניצח, כי למעשה לפלסטינים יש אולי אינטרס שוב להראות בעולם תמונות של טנקים ושל כלים ישראלים בתור רצועת עזה, בתור רחובות של עזה, חאן יונס, שוב להחזיר את ישראל למעמד של כביכול מדינה שכובשת שטח פלסטיני, ומבחינתנו זה אולי להפסיד את היתרון המדיני שיש לנו כבר כמעט שנה? אני חושב שכל אלה שמציעים לחזור לעזה, הם לא מציעים לכבוש את עזה ולהישאר שם, הם מדברים על מבצע מוגבל בזמן. אבל אתה יודע מתי אתה נכנס, אתה אפילו לא יודע מתי אתה יוצא משם. אני חושב שלישראל כבר יש מספיק ניסיון עם הדברים האלה, ויכולה לקבוע לעצמה, בלי להודיע על זה כמובן, מה המגבלות של הזמן שהיא תשאה ברצועת עזה, אבל היא בהחלט יכולה לעשות פעולה עונשין, להיכנס לתוך רצועת עזה, כי הבעיה העיקרית, זה גם מה שאומרים שרים בממשלה, שהיום דיברתי איתם, הבעיה העיקרית זה להחזיר את כושר ההרתעה של ישראל. היום החיסולים הממוקדים, הפעולה הזאת מהאוויר בלבד, אנחנו כבר הפסקנו הרי את הירי הארטילרי, הפעולה של החיסולים היא לא מספיקה כנראה להרתעה, צריך למצוא שיטות חדשות להרתיע את הפלסטינים, את ארגוני החבלה, ולכן הפעולה הקרקעית המוגבלת בזמן וגם בשטח היא יכולה להיות אמצעי להרתיע. אף אחד לא מדבר על זה שנכבוש את רצועת עזה ונשאר שם, ולכן זה לא יהיה כיבוש מחדש כדי להישאר, אלא פעולה מוגבלת בזמן כדי להרתיע את הארגונים. הבוקר כל ישראל, ולדעתי אתה היית הראשון שדיווח, אתה ככל ישראל, דיווחתם על ארגון חדש שלא מוכר, הצבא האסלאמי, שנטל אחריות על אירוע הבוקר, שאם הוא אכן קיים, הוא מתחבר לאל-קאידה ולעזרות הרחבות יותר של האסלאם העולמי. מה זה דבר הזה? אף אחד לא יודע בדיוק, אנחנו ציטטנו פשוט את ההודעות שבאו מעזה ודיברו שם שבפעולה הזאת נגד צהל היום השתתפו 3 גורמים, שזה החמאס, הג'יהאד האיסלאמי והצבא האיסלאמי, זה שם חדש, אנחנו לא יודעים ממי הוא מורכב, יש להניח שזה פעילים קיצוניים מוסלמים. אני רוצה להזכיר לך שבאזור סיני פועלו שם חוליות שתכננו להגיע לרצועת עזה ולמשם לבצע פעולות נגד ישראל, והיום ראש השבק יובל דיסקין גילה בישיבת הממשלה שהמצרים עצרו לא מזמן בסיני גם חוליה כזאת שתכננה להגיע לרצועת עזה ולחטוף חיילים ישראלים. זאת אומרת שיש בסיס לחששות האלה של ישראל. בוא נראה לאירוע של הבוקר. 2 הרוגים, קצין וחייל, ועוד חייל חטוף. האירוע האחרון של חטיפת חיילים היה בארדוב. לפני כמה שנים טובות, כאשר 3 חיילים נהרגו ואז הגופות נחטפו, והדבר הזה התגלגל שנים רבות בין האום לבין החיזבאללה וישראל.
עד להחזרתם ארצה. האם הבוקר זה שוב תחילה של מס ומתן ארוך ומייגע בין ישראל למחבלים? בהחלט הדבר הזה אפשרי. מה שמדאיג הוא שיש פה סימנים שבעצם רצועת עזה הופכת לדרום לבנון, יש פה סימנים שהחיזבאללה... אתה היית בין הראשונים שבשיחה איתי, אני זוכר, אמרת לי, לאחר התנתקות יש סיכון גדול מאוד שהשטחים ועזה בפרט יהפכו לדרום לבנון. נכון, אתה יכול לראות את זה גם באימוץ, בשני סימנים, גם באימוץ שיטות הפעולה של החיזבאללה על ידי הארגונים הפלסטינים, אם זה ירי של טילי קסאם, ליצור מאזן הרתעה כמו שיש למחבלים את הקטיושות בדרום לבנון, ואם זה בסגנון חטיפת חיילים, הנה הם ניסו לעשות וחטפו חייל, עדיין לא ברור אם הוא חי או מת. מה אומרים כרגע הגורמים שאתה בקשר איתם? הדיווחים הפלסטינים בהתחלה היו על גופה של חייל, אבל עכשיו הם שינו את הדיווחים שלהם ולא רוצים להגיד אם החייל הוא חי או מת. הם אומרים אנחנו לא נמסור אינפורמציה בחינם לישראל על מצבו של החייל, הם רוצים כנראה לשחות בתמורה למידע הזה, לא רוצים לנדב מידע, הם רוצים לשחות אינפורמציה מישראל. מה שמדאיג זה שגם אנשי חיזבאללה, אנחנו יודעים, אנשי חיזבאללה מכוונים ומאמנים ומכוונים ומספקים כסף לאותם פעילים פלסטינים ברצועה, ואנחנו רואים את הקשר הזה בין לבנון, בין דרום לבנון לבין רצועת עזה, בכל מה שקשור לפעילות הטרור, זה מאוד מדאיג. דבר אחרון ברשות היוני, יש ביקורות היום על תפקוד, מה שנקרא תיק הביטחון. מתחילים לשמע קולות בכיוונים שונים שניהול הביטחון לא מתבצע כמו שצריך. תראה, יש כל מיני פרסומים בעניין הזה. אני מציע להתייחס בזהירות לכל הפרסומים האלה. צריך לראות בדיוק, נכון שמדובר בשר ביטחון חדש, אבל צריך לתת לו את לפחות את 100 ימים של חסד כדי לראות איך הוא מתפקד. יש לו תפיסה משלו לגבי הביטחון, וזה לגיטימי, כל שר לא חייב תמיד לקבל את העמדות של הצבא, אבל צריך לראות איך הזמן ישפוט אותו, ואיך הוא יתפקד לאורך תקופת זמן לפחות של כמה, 3-4 חודשים, כדי לפני שאנחנו ממהרים לשפוט את התפקוד שלו כשר ביטחון כזה או אחר. להערכתך, הפלסטינים בוחנים אותו? יודעים שהוא במבחן? אני חושב שהפלסטינים לא בוחנים אישית את שר הביטחון, הם בוחנים את מדינת ישראל באופן כללי, והם לא מסתכלים על שיקול של תפקוד של שר כזה או אחר, אלא תפקוד הממשלה כולה, ואין ספק שהם מנסים לבחון את התפקוד של הממשלה החדשה בראשותו של אהוד אולמרט בכלל, ולכן בהחלט זה אתגר רציני מאוד לממשלת ישראל כיצד להתמודד עם המשבר הזה. אמירם לוין, כאלוף פיקוד הצפון, היה נוהג לומר שבמלחמה נגד הטרור, נגד המחבלים, צריך לבדוק את המצב בלילה, לא בבוקר. איפה נהיה היום בלילה? אחרי הצהריים יש התייעצות ביטחונית. ראש הממשלה נוסע לקריה בתל אביב ויקיים התייעצויות עם הרמטכ"ל ועם קצינים בכירים ויחליטו על התגובה הישראלית. אז אני לא רוצה להתנבא, אבל אין ספק שזה אירוע חמור מבחינתה של ישראל וזה לא יעבור בשקט מבחינתה של ישראל. בזה אתה יכול להיות בטוח. אני מאוד מודה לך עבור אינפולייב טיווי, אני אלוי רפוביץ' שיוני במנחם מכל ישראל. אנחנו נשמור כמובן על קשר איתכם ועם כל הגורמים הקשורים לעניין על מנת לעקוב אחרי ההתפתחות של האירוע החמור הזה.